Maestro, música. Da bani na tati tchelki. אתה מפסיק, אם אני לוקח, אתה מפסיק להתרגל. לא. אני אעזור לך לקבל פרנסה. תתקשר אליי. אני אסביר לך איך. תראה, אני 40 שנה ניגנתי. כן. בחיי. עם הזמרים הגדולים שאתה מכיר. כן. משה אילוזון. מה עם קיסר? גם יהודה קיסר חבר שלי. אני אוהב אותו. תודה, שיהיה לך בריאות טובה, סליחה. אני 10 שנים אחרי תאונת דרכים, קשה. נשברו לי ידיים. אוה. נפל לי הרגל, עשיתי תאונת אופנוע. אז איך אתה בכל זאת מצליח? שעה וחצי אני מצליח לנגן. אחר כך אני כבר... אין לי אוזן שמאל. אוי ואבוי. לכן, קשה לי... אבל יש לך שמחה... את השמחת חיים לא לקחו לך. יפה! בשביל זה אני פה. יש לי ארבעה משפטים שמגדירים אותי. כן. תשוקה לחיים, נכון. שמחת חיים, כן. שמח בחלקי, כן. עטוף ועוטף את כל האנושות בשמיכה הכי טובה. מה היא? ואהבת לרעך כמוך. אהבת מי שיש לו את זה, הוא מלך. אז אתה יכול לאמץ את המשפטים שלי. אני מאמץ, לא, אני כבר מאמץ אותם 40 שנה. בכבוד. אני לא מוותר עליהם. טוב. טוב, שחק אותה שיר אחד ואני אלך. עכשיו אני אעשה את השיר שאני הכי אוהב, שנקרא ערב של שושנים. ערב של שושנים. תקשיב, בוא תלמד משהו מקיסר. קיסר גם הוא מנגן כמוך, אבל הוא עשה פטנט יפה. הוא מוכר דיסקים, והוא מוכר דיסק און קי עם כל הנעימות שלו, ודיסק און קי עם שירים. אז תחשוב על זה, תכין, ואז תמכור גם. מה שמך? דוד אברמוב. אברמוב, אברמוב זה בוחר, נכון? לא, בולגרי. בולגרי, אז תקשיב, דמר אברמוב. לא, קוראים לי דודו. דודו. כל מה שיהודה עושה, אני יודע. אני הייתי באולפנים שלו. כן, אבל למה לא לעשות את זה? אני יש לי סגנון אחר. בסדר. הסגנון שלי זה לא למכור, זה לא לסחור. זה נגן שעה וחצי, לעשות שמח לאנשים. לפעמים הבטריות שאני עושה ב-50 שקל לא מספיקים לי לסמים, אבל אני הולך הביתה. בכבוד. הגעתי לרוויה. לכל הרבה דברים אחרים. יישר כוח. אני רוצה לחיות, לראות אנשים שמחים, בורח מאנשים רעים. בטח. ניגנתי, זה כמו שזיינתי. זהו. אתה נשוי? לא. ילדים? ברוך השם, ארבע ילדים שלי. הם תומכים בך? כן, הם ילדים טובים, הם ילדים... יש לי ילד מהנדס, יש לי... כל הכבוד. אני מורה במקצועי, יש לי ילדים ברמה לימודית גבוהה. בכבוד, בכבוד. כל הכבוד. אחד הבאתי אותה לידי עריכת דין, כלכלה. יש לך גם נכדים? לא. לא, יש לי כן, יש לי נכד אחד, שכחתי. אז יש לך גם ריבי דה ריבי. ריבי דה ריבי, כן. והשמחה שלי זה לראות אנשים טובים באמצע. עשית זאת. זהו. עשית זאת. אני מקווה שגם אני שימחתי אותך. בטח, זה מחזיר, זה אחד תומך. נתן כותבים נון תף נון, הלוך וחזור. נכון מאוד, בדיוק. אבל בחזור יש שלוש אותיות מוסתרות, קוף בית למד. חייב להיות איזון בין הנתינה לקבלה. אם לא, חס וחלילה, יש פוטנציאל למחלות קשות. אז תזכור תמיד, או להוריד את הנתינה, או להעלות את הקבלה. ברגע שנתתי לך את הכרטיס שלי,
זו קבלה, כי אתה מוזמן להתקשר אליי בכל עת שאתה צריך עזרה, ויש לי גם עמותה למען נזקקים, יש לי תנועה, תנועת כמוך, שהיא תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה, במשך 4 שנים מעל 11,000 מתנדבים. שיהיה לך יום נפלא ושתרגיש תמיד טוב, ותהיה שמח כל הזמן, ושלא תחסר לך פרנסה. תתקשר אליי, אני אגיד לך איך אני רוצה לעזור לך בפרנסה. אמן.